שלום לכל אנשי המחירות שם ברחבי העולם. אני רוצה לשתף אתכם היום במקרה של טריין אישי שהיה לי עם בחורה שפשוט מזכיר לי דברים. אתם יודעים, לפעמים אנחנו מתקדמים בחיים ואנחנו שוכחים איפה היינו לפני, והיא נמצאת ממש בשבוע הראשון שלה, ואתם יודעים מה קורה לאנשי מחירות בתחילת הדרך. הם תמיד מסתכלים על הקושי לעצור, על הקושי להדגים, הכל תקוע, הכל מאוד מאוד איטי, ובמיוחד גם כמות ההדגמה לפעמים לא גבוהה בהתחלה. ואני רוצה לדבר איתכם היום בעצם על אחד הדברים החשובים ביותר, כדי להצליח באמת בעבודה הזאת, זה ההבנה שהמספרים בחיים לא משקרים. זאת אומרת, אנחנו עובדים בעבודה של מספרים, ואי אפשר לברוח מהמספרים. בן אדם שיעשה 4 הדגמות ביום, לא משנה מה יקרה. הוא לא יוכל לעשות יותר ממי שעושה 20 הדגמות ביום לאורך זמן. כן, גם אם ביום מסוים בן אדם שעשה 4 הדגמות יעשה יותר כסף מבן אדם שעשה 20 הדגמות, זה מקרה חריג, זה לא משהו שיקרה לאורך זמן. כי מה שקורה זה שאנחנו צריכים להשלים בכמות מה שחסר לנו באיכות. וזה ציטוט של ג'ים רון שאני מאוד אוהב, הוא אומר, you complete in numbers what you lack in skills. אוקיי, אז יופי, אז אין לכם עדיין יכולת לעשות מחירה של $10,000 לבד בכוחות עצמכם? יופי, תפרפרו את הנשמה שלכם בהרבה מחירות קטנות, לאט לאט תשיגו את היכולת הזאת, ואז כשיהיה לכם יותר איכות, תרצו לעבוד פחות קשה, לא לעשות 20-30 הדגמות ביום, תעשו 5-10 הדגמות ותדעו לעשות כסף, כי יש לכם כבר את האיכות. אבל כשאתם חדשים, כשאתם עדיין לא מה שנקרא חוד החנית, חבר'ה, תשקיעו בכמויות גבוהות של הדגמות. אתם יכולים לעשות הרבה יותר הדגמות ממה שאתם כרגע עושים. אתם יודעים, אם היה צריך למדוד את כמות האבטלה הסמויה, נקרא לזה בעבודה הזאת, זה מטורף. כמה שעות עבודה אתם באמת עובדים? תחשבו שהגעתם היום ליום עבודה. כמה שעות באמת עבדתם? אוקיי, אז יופי, אז הגעתם לעבודה, יופי, סידרתם, שתיתם, אכלתם, הגעתם עכשיו למצב שעשיתם הדגמה. כמה זמן ההדגמה הזאת לקחה? לא יודע מה, 7 דקות הלקוחה הלכה. יופי, אחרי זה לקח זמן עד שנכנסתם להדגמה הבאה, פתאום בעוד הדגמה הייתם, לא יודע מה, רבע שעה, נגיד גם לא קנתה. בשעה הזאת עבדתם 7 דקות, ועוד רבע שעה עבדתם 22 דקות מתוך שעה. אם אתם תעבדו יותר, אם אתם תהיו ביותר זמן מול לקוחות, אתם תעשו יותר כסף בטווח הקצר, בטווח הארוך, בכל הטווחים. אז בואו היום נתרכז בלנצל כמה שיותר דקות מתוך שעה. תנסו לקחת שעה מסוימת ולהגיד, בוא'נה, השעה הזאת עבדתי בה 50 דקות. בשעה הזאת עבדתי 40 ומשהו דקות. אתם תראו איך פתאום הסוויץ' הזה פתאום משנה לכם את היום, כי פתאום היום טס. פתאום היום אתם בעשייה, אתם כל הזמן בהדגמות, ונחשו מה, את כמות ההדגמות שלכם רק אתם קובעים. אין אף אחד אחר שקובע בשבילכם. אני תמיד אומר, וזה גם כתוב בספר שלי, שיש 10% מהאנשים שהם לא יעצרו בכל מחיר. אין, מישהי עכשיו יש לה תור לרופא, עוד דקה, 2 דקות, 3 דקות, היא לא תעצור לכם, לא משנה מה קורה. יש עוד 10% מהאנשים שיעצרו בכל מקרה, שהם כאלה שאוהבים לעצור וכו'. אבל יש עוד 80% מהאנשים שהעצירה שלהם היא תלויה בכם. ולכן אתם צריכים לשים על עצמכם חיוך, אסרטיביות, אנרגיה, לדעת לעשות איזה טקס בוקר שגורם לכם להתניע בצורה טובה. אבל 80% מהאנשים שיעצרו תלוי בכם. וברגע שאתם תבינו את זה, אתם כבר לא תהיו נתונים למה שקורה שם בחוץ, אלא מה שקורה אצלכם בפנים, זה מה שישנה את מה שקורה בחוץ. אז עד כאן להפעם, נתראה. ביי חברים.